במשך 70 שנות קיומה של מדינת ישראל, החברה היהודית מתנהלת באופן נפרד לחלוטין מהחברה הפלסטינית. בתרבות, בשפה, במגורים, במערכת החינוך ובעצם בכל תחום חיים כמעט. איך ההפרדה בין החברות הפכה להיות כל כך טבעית? מה הבסיס של ההבנה כי נגזר עלינו לחיות בנפרד? והאם קיימות אפשרויות אחרות? הכמיהה הזאת להיות חלק מהמזרח התיכון, אבל ההתכחשות למזרח התיכון, זה לא רק לפלסטיניות, זה לערביות של המזרח התיכון, זה לערבית. הדאונגרד של השפה הערבית בחוק הלאום הוא לא משהו שהוא תאונת דרכים, זה הדאונגרד שהיה בשנות ה-50 וה-60 למזרחיים, אל תדברו, אל תשאירו בערבית. מחיקת הערביות מהמרחב הישראלי בכלל ומעולה מדינות ערב בפרט נעשתה תוך סימון השפה הערבית כאויב, המוזיקה הערבית כזולה ומטופשת והמנהגים הערבים כפרימיטיביים וחשוכים. במקביל, מדינת ישראל האדירה את התרבות האירופאית והפכה אותה לנשגבת. מעבר לחשש מערביות ומהסביבה הטבעית שלה, גנרלים וקמפיינים שונים מתריעים בפנינו על הסכנה הדמוגרפית, עיבוד הרוב היהודי. הוא זה שבגללו חייבים להפריד את עצמנו מהסביבה בה אנחנו חיים. הסכסוך עם הפלסטינים הוא הבעיה שלנו, ואותם אנחנו רוצים לספח. תגידו לי, השתגענו? אם לא ניפרד מהם, הם יהיו חלק ממדינת ישראל. אם לא ניפרד מהם, ישראל תהיה פחות יהודית, ופחות בטוחה. חייבים להיפרד מהפלסטינים עכשיו. הסאונד מלחיץ, הבעות הפנים מבעיטות, הפחד מתפזר בכל חלק בגוף. כדי למנוע את הסריט האימים, נבנתה לפני שנים חומת הפרדה שלכאורה אמורה ליצור הגנה על אזרחי ישראל. חומה שמפרידה את הגדה לשברי אוכלוסייה, שלא מאפשרת רצף טריטוריאלי פלסטיני כלשהו. כמו שיעל ברדה מעידה, אי אפשר להמעיט מהר של גוש הבטון בימים אלו. אם לא נעשה גדר, מה יהיה עם הרוב היהודי? אם לא נעשה גדר, איך נשמר את הצביון שלנו? כאילו הגדר, הבטון, עושה צביון. אשכרה, אתה אומר לעצמך, מה יש בבטון הזה? מה יש בו? מה יש שהוא נותן לתוך ה... מה יש שם? הגדר נותנת לך את הצביון? או שקיום חברתי משותף, ערכים משותפים, הכרעה של איך אתה רוצה לחיות ומה, זה מה שעושה לך צביון. אז למרות איומי הגנרלים והפוליטיקאים העומדים בשער וזועקים בהפרדה, יש יוזמות ששמות במרכז את החינוך לחיים משותפים כבר מגיל הגן. יוזמות שקושרות בין העמים ולא מפרידות. ביוזמות אלו לומדים על החגים של שני העמים, השפה וההיסטוריה, והן מקודמות בעיקר על ידי הורים ועמותות, בזמן שהמדינה מובילה בדיוק בכיוון ההפוך. בואו נקשיב לכמה קולות מאותן היוזמות. אני רוצה להתקיים פה בקהילה הזאת ולהתקבל כמו שאני. אני רוצה לדבר על העוולות שעברו העם הפלסטיני. אני רוצה להיות אמפתית לדברים שהעם היהודי עבר. ב-2015 היה את הגל טרור ואז החלטנו להיפגש. ובעצם אני ואמיר ביחד יצרנו את המפגש הזה. התרה של המפגש הייתה איך לשמר את היחסים הטובים עם עברון. ומתוך זה, על הרעיון של לייצר משהו יומיומי שבאופן טבעי קורה ולא צריך להשקיע בו אנרגיות כשהוא קורה, אלא ההורים באים לגן, שמים את הילד שלהם בגן, עצם זה מייצר את המפגש. ופתאום בתהליך הזה התחלנו להכיר את האנשים עם שמות, את הבתים שלהם, פעם ראשונה שהיינו בבתים שלהם במזרה, ואת רואה שלנו משפחות רגילות, ויש להם בתים רגילים, והחיים שלהם הם כמו שלנו. פשוט שם, ואנחנו פה, ואנחנו ממש לא מודעים לזה. זה שנה שנייה שהבנות שלי נמצאות במקום הזה. זה באמת בית שלהם. טוב לי לראות את הילדים שלי, הבנות שלי. הם כן, קצת עברית, קצת ערבית. אני מרגישה שהן מתפתחות. אני לא מרגישה שהבנות שלי רחוקות ממני. זה הבית שלהם השני. מעבר למערכת חינוך דו-לשונית כזו או אחרת, מסקרן להבין מה צעירות וצעירים פלסטינים החיים בגבולות המדינה חושבים על חיים משותפים. اذا احنا تقبلنا اليهود اذا اليهود تقبلونا ما طلعوش يعني يطلع علينا كمستوى واحد ممكن يصير في تعايش بسان ليش لا يعني ممكن يصير يهود وعرب اللي طلعوا من بلادهم بلا ما يرجع لهون فيش شيء اسمه تعايش يعني مقتنعين انه الشيء ممكن ممكن يصير في تعايش ممكن نعيش مع بعض ببلد وحده ואיך מקבלים תושבי בית שאן, העיר שהוקמה על חורבות הכפר ביסן, את האפשרות לחיים משותפים? אני אין לי בעיה עם זה, שיבואו לפה ערבים. יש פה הרבה שמתנגדים לזה, אני אין לי בעיה, אני רוצה לחיות בדיוקים עם כולם. זו החלטה לא שלי, זו החלטה של הממשלה. אין לי גזענות, אז אני לא אכפת לי.
בימים בהם השיח הפוליטי הולך והופך עוין לזכויות אדם, כשפוליטיקאים מציגים חורבות של שכונות מגורים אזרחיות כמשהו להתגאות בו, יוזמות אזרחיות עצמאיות בתחום החינוך מביאות אור שונה לחלוטין. גם בתחום המדיני, שבו המילה שמאל הפכה להיות גנאי, והשבירה ימין היה מפתח לזכות בקולות, יוזמות אזרחיות מביאות אור אחר לחלוטין. צדק במקום חורבן, שוויון במקום הרס, חלוקה הוגנת במקום דיכוי. Don't miss our content. Subscribe to our YouTube channel and press the bell for live updates.